והנה משהו שאולי לא ידעתם על עדי ביטי. חוץ מזמרת מוכשרת וכוכבת רשת, היא גם מדבבת בקולנוע. בפסח הקרוב תוכלו לשמוע את קולה בשני סרטים חדשים. באחד מהם היא תשתף פעולה בין השאר עם שירה נאור, שיר אלמליח ומריאנו אידלמן. דניאל הרשקוביץ שלנו פגש אותה ושמע ממנה את כל הפרטים. אני מדבבת לשני סרטים חדשים עכשיו, לבטמן לגו שהולך לצאת, ולדרדסים 3. בואו אחריי, מצאתי מפה לכפר האבוד, אבל נצטרך לעבור דרך היער האסור. אז זה חוויה, וזה ממש נחמד, ואני מדבבת כבר הרבה שנים מאז בית ספר למוזיקה, אבל המון סדרות, אבל עכשיו זה סרטים. אני הבנתי שאת גם מדברת עם שיר אלמליח ועם עוד כל מיני דמויות. נכון, כן, בסרט בטמן לגו, אני באמת הגעתי לשם לסשן, וגם יצא משם בדיוק אלי מריאנו, שהוא בארץ נהדרת. אלי... לא, מריאנו אידלמן או אלי פינש? טוב, אז אני מבין שאת גם מדבבת לצד אנשים מפורסמים נוספים, ספרי לי. כן, כשאני הגעתי לסשן של בטמן לגו לפני כמה ימים, אז בדיוק יצא משם מריאנו, וגיליתי שהוא גם ממש מצונן כמוני עם הלרין והטיפות אף.